שמי גלעד דנין, אני מהנדס פיתוח ואלגוריתמיקה בחברת אפימילק שמתעסקת בשערוך אינפורמציה לגבי פרות. מכיוון שאני עוסק בפרויקט של מחקר, בעצם אני נדרש לבנות כלי פיתוחי שאמור לענות על שלל של בעיות שאני אפילו לא יודע את קיומן. ולכן אני צריך לבנות כלי מאוד מאוד רובסטי ומאוד גמיש, שיוכל לתמוך בכל מה שאני ארצה, רוצה וארצה. השני הכלים העיקריים שעמדו בפניי, או שאני משתמש בהם היום, זה הנושא של Object Oriented, כלי מאוד מאוד חזק של MATLAB, שעושה לי אנקפסולציה של קוד ועושה לי סדר בראש, מאוד מאוד חשוב. והנושא השני, שהוא לא פחות חשוב, אפילו יותר, מבנה הנתונים שנקרא DataSet, זה מכשיר אדיר שהמעטים מכירים אותו. זה בעצם מטריצה שאפשר, לכל עמודה וגם לכל שורה יש שם, מאפשר מניפולציה מאוד מאוד גמישה וחזקה ורובסטות של קוד, כלי אדיר.